אני הולך לישון, שנייה, אני שואל, אני הולך לישון, לא זוכר כלום, אין, למרות שאני חולם, אני לא זוכר. איזה רשימו יש... תדייק, תדייק, כשאתה קם, אתה לא זוכר. כשאני קם, אני לא זוכר. כן. זאת אומרת, בוא אני לוקח את ה... שאתה... בוא אני לוקח שש, שאלה כאילו ראשונה. אתה יכול לנתק את עצמך, ממש, תגיד, עכשיו אני מחבק את עצמי, לא זוכר כלום? תלוי אם יש לי בחירה או לא. אם יש לי בחירה, כן. אני חושב שאלה ספציפית. אתה בתור אליעד שחי בנפרדות... אם אני ארצה, כן. אתה יכול כאילו, יש לך דרך... מה שאתה רוצה, גם אתה... לא מה שאתה רוצה, תכלס. מה שתכלס, מה שאתה... אם אני רוצה להיות, כאילו, להיות עד, אני שנייה מתאמץ, אני יכול באיכשהו להגיע לזה. אני מסביר. אבל לא קולט את המלכודת, כי אני אומר לה, אם תרצה. אם תרצה, ואם תרצה. לא, אם תרצה. השאלה מי אחראי לזה שתרצה. אני הולכתי בלופים של מילים, אני שאלתי שאלה, ואדם פשוט חמר שואל שאלה, אתה מסוגל לחבות את עצמך? כן. טוב, איך מגיעים לזה? לא רק את עצמי, גם אותך. ברצינות, אתה לא מאמין, אם אני מכבה את עצמי, אתה לא קיים. אבל אתה לא יכול להוכיח שאתה. רק שנייה, אני בא פה עכשיו כדי, בוא נראה אם אתה אומר לי כן, בוא תגיד לי איך עושים 1-2 כדי להגיע לזה, אבל אנחנו עושים עכשיו. בלופי, בכל מיני זה, כדי להבין מפה ולהבין מפה, אני לא מגיע לזה, אז מה, אנחנו עושים עוד אותם סיבוב. אני הבנתי, אני אגיד לך מה, כאילו אני הבנתי. לופים, אתה רוצה לופ, אתה רוצה לצאת. אני אמרתי שתמש במילים שלי כדי לענות לי לפי השפה שלי, ואז עוד הפעם לא הבנתי כלום. אבל הסברתי לך כמה וכמה פעמים, אל תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו, אני מתחייב לך, אם תעשה את זה, תעלם, מה אתה רוצה? הסברתי לך, נחזור על זה עוד פעם, עוד פעם. אם לא תחשוב, אם לא תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו, לא תחשוב שום דבר שאתה לא בטוח בו, תעזוב, תעלם, נחזור על זה עוד פעם, עוד פעם. תחזור עוד פעם, אני אומר לך את זה. מהיום הראשון שאתה פגשת אותי, אני מסביר לך, אם תגיד רק את האמת, המוחלטת, לא תאמין לשום דבר, לא תשקר לשום דבר, תעלם, אני מתחלה לתחת את זה מההתחלה. אני לא אחלף את התשובה, זאת אותה תשובה, מההתחלה עד עכשיו זאת אותה תשובה. כן. אני רוצה לשאול, אני לא מבינה את התיאור של האחדות, של הרצון ושוב. אז בשביל התיאור בואי נקרא עוד טקסט, בסדר? עוד טקסט, אסביר אותי. עכשיו אנחנו קוראים בתורה ס"ה, זה עובד ככה. והנה, באמת, בשעת ביטול שנתבטל אל התכלית, שהוא כולו טוב, כולו אחד, אז באמת נתבטלים מייסורים. רבי נחמן אומר, כשאתה מתבטל לגמרי, יהיה לך שום ייסורים. אך, אי אפשר להיות תמיד קבוע בבחינת הביטול, אבל אתה לא תמיד יכול להיות כלום. למה? כי אם כן, יצא מגדר אנושי. כזה אתה כבר לא תהיה אנושי. מה הכוונה אותי אנושי? הכוונה לא תהיה כאן בכלל. אתה יוצא מכל גדר. ועל כן, מוכרח שיהיה הביטול בבחינת רצון ושוב. אבל הוא לא אמר, למה מוכרח שלא תצא מגדר אנושי? אז אני אצא מגדר אנושי וזהו. כאילו זה כמו השאלה, אז למה יש נפרדות? הוא לא הסביר את זה. הוא אמר, על כן, כשחוזר השכל, מה הכוונה? מוכרח שיהיה ביטול ברצון ושוב. אתה כאילו רץ וחוזר. רצון, רוץ שוב, רוץ שוב. זה עכשיו, אני מנסה להבין מה אתה מתכוון. עכשיו, מה הכוונה? אתה כאילו כמו אומר לך, רוץ ותחזור. כמו כלב, רץ וחוזר. אני בא להשתכל כאילו את הפחית. איפה יש פה ועצור ושוב, מה? אין פה. אני בלי להתאמץ. אמר, איפה יש? אמרתי, אני לא להתאמץ. רגע, תני לי לסיים רגע את ההמשך. בוא נמשיך. בוא נמשיך. על כן, על כן. כשחוזר השכל מהביטול אל המוח שהוא כלי השכל, מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, כשחוזר השכל מהביטול אל המוח שהוא כלי השכל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, יש לך מוח, יש לך שכל, והשכל יוצא מהמוח, הולך לביטול, כאילו הוא לא במוח, יצא מהביטול, אז הוא פתאום חוזר מהביטול אל המוח, שהוא כלי השכל. זאת אומרת, אתה פתאום כאילו חוזר לעצמך, אתה כאילו חוזר למוח, אז אי אפשר למוחין שהם הכלים לקבל את השכל של הביטול, כי הוא בחינת אינסוף, שהוא בחינת התכלית וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, כשאתה בביטול, אתה כאילו בשכל כל כך גדול בגודל אינסופי, בעוצמה אינסופית, שכשאתה חוזר לעצמך, המוח שלך לא מסוגל לתפוס את זה. כי זה כאילו שכל גדול כל כך שאתה לא יכול לתפוס אותו. ומחמת זה, מרגיש המוח את הצער של האיסורים. כאילו כשאתה חוזר לפה, אתה לא מסוגל בתוך המוח לתפוס את זה שהכל אחד, ולכן מחויב שתרגיש את האיסורים.
ודע, רבי נחמן אומר עוד דבר, ודע, שאחר כך כשאתה חוזר מהביטול אל הכלים, דהיינו המוחין, אז מתגברים האיסורים ביותר ממה שהיו מקודם. רבי נחמן אומר, אחרי שאתה מתבטל ואתה חוזר לפה, אז נהיה לך עוד יותר רע. כי היה לך קודם כל כך שקט, שעכשיו שאתה חוזר לפה יש עוד יותר רע. והוא מסביר גם כן למה. הוא אומר, אף, אבל יש אף, אף. אחר כך מקלים האיסורים ומתנחמים עליהם על ידי התחדשות התורה שזוכים על ידי האיסורים. מה הכוונה? רבי נחמן אומר, כי על ידי האיסורים אתה בא לבחינת ביטול. ואחר כך, אף על פי ששם מהביטול, אף על פי כן מהרשימו שנשאר מהביטול, על ידי זה נעשה התחדשות התורה. מה קורה התחדשות התורה? יפה. כי על ידי הביטול שנתבטל על התכלית והשיג שכל האיסורים הם טובות גדולות מאוד, על ידי זה נתמלא שמחה. מה הכוונה התחדשות התורה? הכוונה היא שאז אתה פתאום מבין את העולם בצורה חדשה. זה הכוונה התחדשות התורה. יש לך פתאום תובנות ודברים ואין סוף. זה כאילו מאזן לך את הביוס מזה שאתה פה. זאת אומרת, יש פה שני הצדדים. יש לך את שני הצדדים. יש לך גם את הביטול וגם את הטוב ואת הרע. אני אגיד את האמת. רק את האמת. אני לא יודע מה כאילו... אני אגיד לך משהו, רצוי שתמיד תגיד את האמת. אני אתקן, משתדל. כן. אני זוכר שפעם הייתי בדיכאון שסיפרתי את הסיפור גדל, שהגעתי לכל זה, אולי לא הצלחתי להבין וכאילו לדבר על זה במילים, הצלחתי אותו דבר. כאילו, אני לא... כאילו, מה ההבדל עכשיו, בין שעכשיו אני קצת יודע יותר, כאילו, איך כאילו לדבר על זה, לבין התחושות שאז הרגשתי. איך זה הרבה כלום? כאילו, תעשה מה שבא לך, כאילו, מה זה משנה, כאילו? זה כאילו, אל גדול. אז אולי זה נשמע כמה מילים כאילו של איזה בן אדם. אתה רוצה לדעת מה ההבדל? כן. נסביר לך מה ההבדל. בוא נגיד שפעם הגעת להבנה שאין טעם לכלום. רגע, אבל אתה לא נתן לי לנות לך, תקשיב. זה לא נכון. רגע, תעצור. בוא נגיד שהגעת להבנה שאין טעם לכלום, נכון? נגיד שהגעת לזה, נניח. עכשיו, בכל זאת באת לפה, נכון? זאת אומרת שההבנה הזאת לא סיפקה אותך, נכון? כי אם אתה מספקת אותך ההבנה הקודמת, לא היית היום פה. לא, כן, נכון. יפה, רגע, זאת אומרת שאני טוען שאם תהיה בטוח ב-100% איך עובד העולם, לא ילכו יותר שאלות. אתה הבנת דברים נכונים, חלקית, אבל זאת הבעיה, שזה נכון חלקית. אם אתה תראה את כל התמונה המלאה, את כל החוקיות, מפה, משם, זה יסגור לך את החיפוש. אני אגיד לך איך אני עד עכשיו כאילו שלמדתי איזה משהו, שמישהו בא כאילו ללמד אותי. הרבה אנשים כאילו ניסו להרצות אותי ולהסביר, למה אמרתי, תשמעו, תקשיבו, אני אשאל את השאלות, תענה לי, אני אבין. הבעיה שאתה, אני שואל את השאלות, אתה עונה לי מהם, אצלך, אתה לא עונה לי. מה? כשאני שואל אותך, סתם את דוגמה השאלה. מה אתה רוצה בסוף, עזוב. אתה יכול לחבות את עצמך, אמרת לי כן, אבל תשימו לב, אמרתי ככה. זאת אומרת, אני צריך להבין עכשיו עוד איזה לוק. לא הבאת לי, אמרת א', כדי שאני אבין מה. אני לא מבין אותך. אני לא, אני מצליח להבין ככה וככה, להבין תמונה, להבין איזה אימג' להתקרב לאיזה משהו. אתה רוצה לדעת למה זה ככה? אני מסביר לך. אתה רוצה שאני אתן לך תשובה מוגדרת. אני לא יכול לתת לך. אני לא יכול לתת לך, מה לעשות? לא יכול. אתה רוצה תשובה מוגדרת? שם נותנים. בצד ימין, צד שמאל, חפש, כולם. מי שעומד לפניי מאחר מצדדיי, הוא נותן תשובה מוגדרת. אפילו שבאתי ואמרתי לך, שהבנתי שעכשיו אני בזהות, אני כאילו מזדהה עם עצמי. אז יש לי, הבנתי ממך... אני, קשה לי לענות לך תשובות, כי השאלות שלך לא נכונות. תבין? אני לא יכול לתת תשובה לשאלה. אז בואו כאילו נשאר, ונגיד איך שואלים שאלה נכונה, נביא כאילו שאלה... אין שאלה נכונה. לא סתם שאלה. כדי שאני... אבל תקשיב, זה שאתה אומר, אני בטוח שאתה צודק. לא, תבין למה קשה לי... אבל אני לא מצליח. כדי להצליח אני צריך להבין, אני צריך לעשות, אני צריך ללמוד. אתה רוצה להצליח? אני לא מבין. אתה רוצה להצליח? כן. אל תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו. לפני שתי שניות אמרת, אז אל תדבר. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה יותר? לדבר או להביא להגיע להערה? מה אתה רוצה יותר? מה? דוגרי, מה אתה רוצה יותר? לדבר. לא מבין את עצמי בכלל. מה אני שאלתי? כי אתה רואה, כי נתתי לו את הקונפליקט. מה אתה רוצה בסוף? מה אתה רוצה? אתה רוצה להיעלם? אתה רוצה לדעת איך נעלמים? אני מסביר לך את הדרך. אל תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו, תיעלם. רבי נחמן במקום אחר כתב שאפילו שאתה חושב מחשבה שלא צריך זה מפריע לך. כל שכן שאתה מדבר. ואיזה מחשבה שאתה צריך? לא זוכר איפה הוא כתב את זה. הוא כתב שמי שרוצה יש עולם המחשבה ומי שרוצה לעלות לשם צריך לשתוק. לגמרי. כי אפילו אם אתה חושב משהו שאתה לא... אפילו אם אתה חושב על שולחן זה גם בעיה. אבל יש לי כאילו, אני אומר לך, אין סדר, אני כאילו,
ואני כאילו גם אין סדר, כאילו אתה נאחז. לא, אני לא רוצה לאחד, אני לא רוצה מה לעשות. תקשיב, אני מסביר לך, תגיד לצליחת האמת, אתה רוצה לדעת מה? אני מסביר, אני מסביר לך. אבל קשה שלא לדעת. יש עצה אחת שעוד לא נתתי לך אותה, יש עצה אחת שעוד לא נתתי לך אותה עד היום. העצה הזאת אומרת שכשאני אומר משהו תנסה להבין אותו, זה עצה חדשה. אין שאתה לא נאחז, אבל זה נאחז. אני מסביר לך, אתה שאתה שואל שאלה, אני לא יכול לאחז אם אני לא אצליח. רגע, אם אני כדי לתפוס אני צריך לאחז, רק כאילו אני אשחרר את זה, אבל אני צריך קודם כל בשביל לתפוס משהו. עכשיו אני לא עונה לך, את דברי. אני רציתי לשאול על המצב השוב מהתיאור הזה. עכשיו אני צריכה לחשוב על פשוט השאלה. אל תנסי להגדיר, תשאלי. כאילו, הרי החדות היא אמורה להיות מעבר למקום ולזמן? כן. נניח? נניח. כי זה אמור להיות גם מעבר למעבר, כי זה בסוף דבר מפוחו. אבל כשאתה מתאר רצוע בשור, אז כאילו יש ציר זמן בין שם לפה. נכון. יש ציר זמן בין שם לפה. אז שנינו יודעים שהביטוי רצו ושוב הוא מהצד שלנו, כי מהצד של שם אין רצו ושוב. תבנת? כשאתה באחדות... לא, אבל לא הציר הזמן שלנו. אם את תקחי, אני מסביר לך, זה גם בספר כתוב שכשאנחנו אומרים שהזמן נוצר מהאין זמן, זה רק בשפה שלנו, כי כשאתה אומר נוצר זה כבר הוא ציר זמן. אז בשפה שלנו, שאנחנו בתוך הזמן, כשאנחנו בתוך הנפרדות, אז כשאנחנו מסתכלים על האחדות, אנחנו רואים שם האחדות, כשתגיע לשם, תחזור לפה. אבל הכוונה לא לציר זמן. רגע, רגע, אבל אם... לא, לא לשום ציר זמן. תקשיבי, אנחנו עכשיו בנפרדות. בנפרדות, אנחנו... מה זה נקרא נפרדות? הכוונה, אנחנו מצליחים לדמיין דברים שונים. מי שמצליח לדמיין דברים שונים הוא בנפרדות. את יכולה להבדיל בין זה לזה? כן, אז את בנפרדות. עכשיו, מהצד שאנחנו בנפרדות, אז כשאנחנו מדברים על האחדות, זה נראה לנו כאילו כמשהו נפרד. ואז אנחנו רואים, אתה תגיע לשם, ואתה תחזור לפה, בסיפורים ועניינים. אבל אם לרגע אחד, בתוך הנפרדות שלנו, תנסי לחשוב שבאחדות, אז לא שייך להגיד, אני באה לפה, הולכת לשם. אז עכשיו אתה מגיד שרצו ושוב, זה רק מצד הנפרדות, ומצד... כל מה שאנחנו דורים זה... כרגע... מצד מה? מצד האמת. וזה אמת. מצד האי-נפרדות. מצד ה... כן, נכון, אבל זה גם... תבינה, זה מצד האמת המוחלטת נגיד. תלוי, מהצד של האחדות אין שום דו-שיח. אין שום שאלה, אין שום... כאילו, כי התיאור זה מאוד מתאה, כי... וכל השאלות שלהם מתבססות על זה, שכאילו צריך להגיע לאחדות, ואחר כך צריך לחזור משם. את מעולם לא שמעת אותי שאמרתי שצריך לחזור משם. ואת גם אמרתי שאתה צריך. אבל כשאתה מגיע לאחדות, ואז אחרי זה אתה חוזר. זה משהו שקורה. ומצד שני אתה אומר, זה לא חוויה. כאילו אתה מתאר את זה כמצב, היית שם, חזרת, ומצד שני אתה אומר, זה לא חוויה, אין חווה, אז זה תיאור שהוא מאוד מתאה, התיאור הזה של... אז אנחנו נסביר אותו עוד פעם. יש פרק ספציפי בספר שמדבר על איך נברא העולם. איך הוא נברא? ומוסבר שמה שרק מי שהתבטל וחזר לתורה, הוא יודע איך נברא העולם.